והנה זה בא, מכבי חיפה מסתערת על המפעל היוקרתי הזה פעם נוספת. היום אנחנו במשחק הראשון של סיבוב מספר 2. משה חותך לאמצע, טוואטחה עם מבצע נהדר, הכדור שם הולך לאיבוד בין המגינים הנבוכים קצת של הקבוצה האורחת, והבעיטה הזאת של גולסה לא מוצאת את המסגרת. הרבה מבוכה אצל ההגנה האורחת. מכבי חיפה עדיין לא מדויקת, מיקיץ' חוסם את אפשרות ההתקפה של מכבי חיפה, ועכשיו איפה המגן השמאלי? הנה הבעיטה לשער והנה השער! לא יאומן! לא יאומן! משחק כל כך חד צדדי, ובהתקפה הראשונה, אולי השנייה האמיתית הרצינית של פורץ, הם משיגים כאן שער חוץ שאולי אפילו לא חלמו עליו, ואת זה מכבי חיפה לא רצתה לראות. איזה חור בצד שמאל. אז בוקולי מסיים את הפתיחה הלא טובה שלו במשחק הזה, שכללה כמה עיבודי כדור. ואלישווילי על המגרש. חיפה ממהרת, הנה בא כדור רוחב, המשה בפנים! שוויון אחד בשער ראשון של המשה. מכבי חיפה חוזרת בזמן מצוין בתוספת הזמן. שער אירופי ראשון של המשה. ימפולסקי מוסר והמשה! 2-1! אני לא יודע אם מכבי חיפה תמשיך הלאה בליגת האלופות, אבל הערב הזה הוא הערב של המשה. של ימפולסקי שמקבל עכשיו כדור בין שניים, והסט השלישי! איזה יופי! אלישע מקים את ימפולסקי מהספסל, והבן אדם תוך 5 דקות נותן לו בישול ושער. הנה ימפולסקי עם שליטה נהדרת בכדור, משאיר את זה עכשיו, צריך לצאת מעמדת נבדל. גולסה משאיר את זה להמשה, המשה! שער! 4-1! למה הם נתנו לנו לחכות 70 דקות? עוד אחד של המשה. סיידו, גולסה רוצה לעשות את זה לבד, גולסה ועושה את זה מצוין! מגיע לו השחקן הזה, הילד הזה בן ה-19, עם משחק מצוין היום, 2 בישולים, ועכשיו גם שער אחד. פעם שלישית שגולסה כובש במוקדמות ליגת האלופות, ו5-1 בדקה ה-69 הייתה התוצאה 1-1 בתוך 11 דקות 4 שערים. מי חשב שזאת תהיה התוצאה כאשר חיפה נאבקה עם 1-1? התחיל לי קשה מאוד. אני חושב שדווקא ב-20 דקות הראשונות שחקנו כמו שצריך, מסודר וזה, אבל היינו חסרי מחץ, אבל שחקנו כמו שצריך לשחק. לא עשינו גול, ואז בהתקפה הראשונה, כמו שהרבה פעמים בכדורגל קורה, מצב נייח, חור בהגנה שם בצד שמאל, קיבלנו גול, ואז זה נהיה קשה מאוד. עברנו למערך אחר, ולדימיר נכנס, עשינו גול לפני החצי. ובחצי השני אני חושב ששחקנו כמו שאני רוצה שמכבי חיפה תשחק. לרגל, מהר, לשטח, עשינו דברים מאוד יפים. אני שמח שהיום עשינו מה שצריך, והשחקנים שנכנסו, כולם עשו מה שצריך, הביאו לנו מהירות. אני חושב שמה שקבע במשחק הזה זה היכולת שלנו. ומבחינתנו אנחנו צריכים לראות את החצי השני ולראות ככה צריך לשחק כדורגל, ליזום, התקפי ולבוא מכל מקום, וזה לא משנה, באמת, אני חוזר, חלוץ 1-2, בסוף היינו עם 4 חלוצים על המגרש, וצריך למצוא את האיזון. אין לנו הרבה זמן. אם ניקח למשל את המשה שעשה דברים יפים מאוד דלה, המשה הגיע למכבי חיפה לפני שבועיים. שבועיים זה מעט מאוד זמן כדי להתחבר, אבל אני שמח שהוא עשה את זה מהר מאוד. 3 שערים, פתיחה חלומית. את האמת לא חלמתי על זה, אני מאוד מאוד שמח, אבל זה לא שווה אם לא נעלה שלב. נראה לך שלא תעלו שלב אחרי התוצאה היום? אם נעלה, חייבים לעלות לליגת האלופות, אם לא נעלה זה לא שווה כלום. אני מאוד שמח שפתחתי ככה. אלישע בהפסקה נתן לנו רעות כמו שצריך, ראיתם את זה במחצית השנייה, אני מאוד שמח שהלך לי היום. יש מטרה במיוחד לעלות לליגת האלופות, ובעזרת השם נעלה.